שלום לכל החברים. דיבר איתי איזה ראש ישיבה מהצפון. יהודי בשכמו ומעלה, הוא לא רוצה בפרסום שמו, הוא התקשר אליי ממש נרגש ונרעש. רבי חיים בא לו בחלום, וממש הוא ראה את רבי חיים כאוב מאוד מאוד מאוד. הוא אמר לי שרבי חיים זעק ובכה בחלום. הוא אמר, תבקש מכולם שיגיעו לתפילות ושיצעקו להשם יתברך מעומק הלב ויתפללו. הוא אמר לו, תדע לך שעומדת לפרוץ מלחמה נוראה מהצפון באזור תמוז. הוא אמר שבי"ז בתמוז יהיו כולם במקלטים. הוא אומר שהצפון תבער, מירון תבער, דימונה, יהודה ושומרון גם יכול להיות. יהיה ממש מתכננים מלחמה גדולה. הוא צעק שישראל ישנה ומתכננים להזרים לפה אלפי חיילים. אבל הבשורה הטובה, הוא אמר שאנחנו יכולים להמתיק את הכל. ביכולתנו להמתיק את כל הדינים הקשים האלה. הוא צעק ואמר, תגיד לאנשים שלא ישנו. והוא ציין שמות של אנשים שהזמינו אותם, שמכירו אותם, תגיד להוא שיבוא וזה שיבוא וזה שיבוא. הוא אמר, תלכו לבבא סאלי בדרום, אתם יכולים להמתיק את כל הדרום, תבואו שם בהמוניכם, תעשו שם הקפות עם שופרות, עם חצוצות, תזעקו להשם יתברך. אתם יכולים פעם, פעמיים, 3 להמתיק את כל המלחמה בדרום. הוא אמר, תלכו לחיפה, למערת אליהו, תמתיקו שם את הכל. הוא אמר, תלכו לקבר רחל, כמו שהיום ביום רביעי אנחנו הולכים לקבר רחל, י"ט סיוון, היום בערב הולכים לקבר רחל. הוא אמר, תעשו שם הקפות בקבר רחל ותכוונו על נסראללה, להוריד אותו. הוא אמר, ותדעו לכם שרבי יהודה פתאיה בא להתפלל איתכם בתפילות שלכם, ועוד צדיקים מגיעים לתפילות איתכם. וידוע שרבי יהודה פתאיה הוא זה שהמתיק את כל הדין של היטלר בזמן השואה פה בארץ ישראל, התפילות שהוא עשה בקבר רחל וכו' וכו'. הוא הבטיח החלבן, הוא אמר לי, הבטיח החלבן בחלום, הוא אמר שמי שיבוא לתפילות אני מבטיח שאני אתפלל עליו שינצל מכל המלחמה הזאת. אז רבותיי, יש לנו זעקה מן השמיים. אני רוצה להגיד לכם שלפני שאיראן שלחו את כל הטילים שם, אז רבי חיים בא לאותו יהודי בחלום ואמר לו שעומדת להיות מתקפה נוראה מאיראן וכו' וכו'. עכשיו הוא התקשר אליי חודש לפני שזה קרה. הוא התקשר אליי, סיפר לי את זה. אמרתי לו, שמה, אני מפרסם את זה. באתי כבר להכין סרטון לפרסם את זה. הוא מתקשר אליי אחרי, לא זוכר, איזה יום אחד הוא מתקשר אליי, אמר לי, רבי חיים ביקש להגיד לך שלא תפרסם את זה, אל תפחית הציבור. הוא אמר שהוא עובד להמתיק את זה, וכפי שראינו שצדיקים בשמיים עומדים בתפילות לפני השם יתברך למתק מעלינו את כל הדינים. עכשיו הוא כן ביקש לפרסם את זה, והוא ביקש שכולם יבואו לתפילות, כל מי שיכול. חבר'ה, לא לישון, אנחנו נגיע למצב כזה, לא עלינו, שיהיה דינים פה קשים, שיהיה מאוד קשה להמתיק אותם. עכשיו שזה לפני טרום המלחמה, הרבה יותר בנקה למתק את זה. אז מבקשים מכולם, ממש מכולם מבקשים לבוא להשתתף בתפילות. מי שיכול במסירות, איפה שאנחנו מתארגנים בתפילות, שיבוא להתפעל איתנו. ויש לו הבטחה מהחלבן שכל מי שיבוא, גברים, נשים, ילדים, חלבן אמר, אני מבטיח לו שינצל מהכל. אז מבקשים מכולם לבוא. אני אפרסם פה את המספר של התפילות, שם אפשר להצטרף לקבוצה ולהתעדכן מדי פעם בפעם איפה אנחנו עושים את התפילות. ויהיה רצון שאנחנו נשמע ונתבשר בשורות טובות, ישועות ונחמות לכל עם ישראל, באמת שנזכה להיות שליחים נאמנים של עם ישראל ולמתק את כל הדינים מעל כלל ישראל בכל הארץ ולחסל את כל אויבינו בתפילות. אמן כן יהי רצון. נתראה בערב בתפילות. כל הישועות.